דנברגן שראינו את הכושר שלה אתמול. אנחנו ראינו אותה עוברת ומתאמנת כמה ל-400 מעורב, וזה אמור לתת לה את היכולת אולי לעשות את זה כאן, עכשיו. קורבנקו במסלול מספר 6, דאגלס ב-4, פיקרם הקנדית ב-5. יצאנו לדרך עם הפרפר. כן, וזה זינוק טוב, גורבנקו עם הכובע הלבן, אחד שמאלה קרוב אלינו מהמסלולים הצהובים. סטנברגן היא סימן שאלה גדול, היא שוחה מצד ימין של גורבנקו, יותר קרובה אלינו. אתמול היא די שמרה כוחות לקראת השליחות, בשליחות ראינו מה היא עשתה, הספליט הכי מהיר ומדלת זהב להולנד. בכל מקרה, פתיחה חזקה ביותר של דאגלס, וגם הסינית איטינג איתה שם. גורבנקו הסתובבה שלישית, 27-53, זה בערך אותה פתיחה כמו אתמול. ראינו אתמול כמה היא חזקה וכמה היא מרגישה טוב במים בחלק של הגב, וגם עכשיו אתה רואה אותה פה מתקדמת קדימה. כן, גורבנקו עם בגד הים הכחול והכובע הלבן. בשלישייה הראשונה. בינתיים היא במצב טוב. דקה 0-0-3, אוקיי, זה שתי עשיריות איתי, יותר מבוקר מהפתיחה שלה אתמול. עכשיו היא שוחה פה ליד פיקרם, במסלול הצהוב הקרוב אלינו, זה מדליסטית ערד ב-200 חזה ב-2019, שחיינית מאוד חזקה בחזה, ולגורבנקו דווקא הסגנון הזה שהיה כל כך חזק בשבילה בשנים האחרונות, פחות מתחבר לה בתחרויות האחרונות שאנחנו רואים אותה. אנחנו ממש רואים את זה בדרך כלל בחזה, היא הייתה פותחת פער על היריבות או סוגרת, ואנחנו רואים שבחזה היא דווקא הולכת לאחור. אשראי למקום הרביעי, אבל זה עדיין מאוד מאוד צמוד. וזהו, עכשיו מסתובבים אל הבריכה האחרונה. האם אנסטסיה גורבנקו תצליח להיכנס כאן אל הפודיום? זה יהיה קשה מאוד. יהיה קשה מאוד, פתחו עליה פער מאוד מאוד גדול. היא בערך באותו קצב של השחייה שלה. 4K for free, רק בפרי טיווי, חודש ראשון חינם. אתמול 2-10. עדיין, אם היא מסיימת פה רביעית, זה ההישג הכי גדול של שחיין ישראלי בבריכה. אף אחד לא היה מדורג. ההישג הוא שלה, השיא שלה, מקום חמישי בעולם. אז האב כאן ילך בוודאות לדאגלס הקנדית. פיקרם תיקח את הכסף. יויטינג עם הערד וגורבנק. עכשיו, במחסני חשמל, מערכת הזקה ביתית חכמה מושלמת ב-299 שקלים. ביטוח לרכב יד שנייה בשנייה. חפשו הפניקס סמארט בגוגל.